עכשיו נחמה דואק, פרשנית פוליטית. בוקר טוב, נחמה. בוקר טוב, שרון. את מצייצת בסדר, תודה לאל, הכל טוב, נחמד. איפה היית אתמול בשעה 8 בערב? נחמד להתבונן על המציאות ככה מהצד, ובבוקר לדבר עליה. הייתי כמובן מול המסך, ראיתי כמו כולם את ההצהרה של ראש הממשלה. ומה חשבת? רגע, את מראיינת אותי? אני אגיד לך מה חשבתי. אני חשבתי שכל עיתונאי מאותה להקה קדושה, שהביע זעם נוראי בשעה 8:04:53 כבר, שהיה מקבל טלפון מאחד מיועצי נתניהו, שהיה אומר לו, תשמע, יש לי סקופ בשבילך. ראש הממשלה במהלך חקירותיו ביקש פעמיים להתעמת עם עדי המדינה, היה לוקח את זה, שם את זה בכותרת הראשית, אבל במקום זה, אבל שרון, כן? אין לי ויכוח איתך. אם ראש הממשלה היה אפילו מעלה סרטון לפייסבוק, היום זה הכל היה בכותרות הראשיות של כל כלי התקשורת, כולל אתמול ב8 בערב בכל המהדורות של החדשות. אז מה הבעיה שלך עם הפרקטיקה? אז אני אגיד לך מה, הפרקטיקה, בדיוק. הרי זה לא יכול להיות שראש הממשלה אומר הודעה דרמטית, כל המדינה מחכה, 40% רייטינג בכל רשתות הטלוויזיה, ואני לא מדבר כבר על הרדיו וכו'. ובסוף אתה משתמש בזה כדי להעביר הודעה שיכולת לעשות את זה בדרך אחרת, אתה מפקיע את מפקיע. כל הזמן הציבור. נחמה, זה ראש ממשלה. תראה, אני אגיד לך מה מפריע. זה לא משנה. רגע, את התחלת בלשאול אותי, אני רק רוצה להגיד לך משהו קצר, ואז אני אתן לך לדבר, בבקשה. בסדר? גם בבקשה. את וגם ברק רביד, וגם אמנון אברמוביץ', וגם ברוך יקרא, וגם דנה וייס, וגם יוסי ורטר, יש לכם בעיה בפרקטיקה. עכשיו, אני אגיד לך מה הבעיה שלכם, זה לא הפרקטיקה. לדעתי, מה שמפריע לכולכם, זו הגאונות של ראש הממשלה, שגם יודע לנצל ולמנף את כוחו ואת תפקידו, ולעשות את הקמפיין הכי מוצלח כאן, כבר כמה ימים מרגע שהוכרז על הבחירות, שמתחרב עמומים. כן, וזה לגיטימי אבל בעיניי, זה ההבדל בינינו. עכשיו אני משאיר לך את המיקרופון. שום בעיה, אין לי ויכוח איתך, אם אתה חושב שראש הממשלה גאון, אני גם חושבת אגב שהוא גאון. אני חושבת שהוא ייטל בנו בצורה גאונית. עכשיו, אני אגיד לך איפה... אבל למה ייטל? הוא בסוף מסר מידע. רגע, שרות אותי, שרון. כן, כן. אני אגיד לך איפה האפסייד ואיפה הדאונסייד. טוב. האפסייד שהוא הצליח להעביר את המסר שלו, הצליח להפקיע את הזמן הציבורי, וליצור איזושהי דרמה. בסוף זה הסתבר כדרמה מיותרת לחלוטין, כי אפשר היה להעביר את המסר הזה בצורה הרבה יותר יעילה והרבה יותר נכונה. ואיפה הדאונסייד? פעם הבאה שהוא יגיד הצהרה דרמטית, אף אחד לא יבוא לשם. הוא לא יגידו לו, לא, רגע. קודם כל, רגע, אני רוצה לראות לך את זה, אבל בזמן אמת, רוצה לעשות איתך דיאלוג. רגע, שנייה, אני רוצה להשלים את המשפט. נו, תשלימי. האפסייד שהוא העביר את המסר שלו, אוקיי? עבר, הפקיע את הזמן הציבורי. פעם הבאה שראש הממשלה יבוא ויגיד, יש לי הצהרה דרמטית לתקשורת, יגידו לו, שום בעיה, אנחנו נקליט את זה, ואם אכן זה יהיה דרמטי, נשדר או לא נשדר. נכון, כי התקשורת נגדו, ברור. זאת הסיבה. זה לא שיקול ענייני הרי. יש שיקולי עריכה. מה זה שיקולי עריכה? יש שיקולי עריכה. טוב, עכשיו בוא ניכנס לשיקולי עריכה. הייתה לך תוכנית טלוויזיה. נכון. יש לך תוכנית רדיו. נכון. אתה יודע מה זה שיקולי עריכה. ובגלל זה אני אומר שזה קשקוש, ואני אסביר לך גם למה. כי כעורך... לא כל מה שראש הממשלה אומר... אז רגע, אבל תני לי להשיב לך. אני רוצה לנהל את הדיאלוג הזה, ואני אומר לך כעורך וכמגיש, אני כבר מספיק שנים בתקשורת, אם אני יודע שבשעה שאני מתחיל שידור, ראש הממשלה מדבר בשידור חי, לא רק שאני מפקיע את זמן השידור, אני אפילו שמח על זה, כי זה גם משרת אותי כמגיש, אני יודע שיבואו אנשים לראות, כי ראש הממשלה מעניין אנשים, זה דבר אחד. עכשיו, שאת אומרת מפקיע באופן מיותר, את כאילו מתעלמת מעובדה שראש הממשלה אתמול מסר פרטים שלא היו ידועים לציבור. אני לא אמרתי שהפרטים שהוא מסר שלא ידועים לציבור הם לא חשובים, אוקיי? אני רק אומרת, אני מביעה התנגדות ואני מביעה פליאה בדרך. אז שוב, אתה יודע מה? מה, אתם כולכם יועצי תקשורת על הדרך? ככה הוא בחר. אנחנו כולנו עיתונאים שלא אוהבים שמהתלים בנו. מה, איפה העיתול? אני לא מצליח להבין. אז אני ניסיתי להסביר לך. לבוא ולהגיד הודעה דרמטית, דרמטית זה לא. זה עוד פרט מתוך החקירה הארוכה, רבת השנים. למה ראש הממשלה מצא לנכון דווקא היום להביא לנו את הפרט הזה? רגע, זה לא היה דרמטי בעינייך? רגע, לא.
לא היה דרמטי? לא, בעיניי לא, כי אם זה כל כך דרמטי, למה דווקא אתמול, בדיוק ממש על הספר, שבו כבר זה הופך בעצם לתעמולת בחירות. אולי כי ראש הממשלה... אבל לא, את לא יכולה לנאום, שנייה, אני את שואלת למה, אז אני אומר, אולי כי ראש הממשלה חש... אבל אתה מפסיק אותי באמצע משפט. לא, זה נאום. אבל אני מבינה מה אנחנו עושים למרואיינים. מה שעשית לי אז שהייתי בכנסת, את לא מקבלת פה אחד חלקי מאה. אבל שנייה, אבל שנייה. אז אני רק אומרת שאם זה נכון, וזה נכון כנראה, אוקיי? נו. למה הוא לא גילה לנו את זה לפני חודש, לפני חודשיים, הוא כבר שנתיים בחקירות. לא, זה לא יאומן. אז אני עונה לך לשאלה, נגיד שאני מייצג אותו כרגע, ואני עושה את זה בשמחה עכשיו, מול כל הלהקה הזאת הקדושה. כי... אז תקרא לנו להקה, כי אני באמת לא אוהבת את זה. אבל זו דעתי, את יכולה להגיד, אבל אומרים עלינו דברים יותר קשים, אומרים שאנחנו לא עיתונאים בכלל. אני לא קוראת לכם להקה, אני קוראת לכל אחד מכם. באופן אישי, אתם... אז אני אסביר לך, מרגע שהוכרז על הבחירות, יש תחושה לראש הממשלה, תכף יגיד את זה לדעתי גם המתחדד, אחד מצוות ההגנה שלו, שעל הרקע הזה של כן שימוע, לא שימוע ומתי, מתנהל קמפיין, כמה פעמים דיבר פרקליט המדינה מאז שהוכרז על בחירות? הרבה פעמים, כמה כותרות שליליות ראית סביב העניין הזה? שנים, אז בן אדם, רק רגע, תני לי לסיים, שנייה, בן אדם שחש שהוא נרדף, ושיש כלפיו אכיפה סלקטיבית, ושאותו חוקרים כשאחרים לא חוקרים, 43 חברי כנסת ושרים שניסו לסגור כאן עיתון, בשם חופש הביטוי, כן? וכו' וכו' וכו'. הוא מרגיש שהוא רוצה גם להגיד את דבריו לציבור, והציבור ישפוט עוד כמה דקות נקבל את הרייטינג, עוד 40 ומשהו דקות, ונראה כמה אנשים רצו לשמוע אתמול את ההצהרה של ראש הממשלה. עכשיו אני רוצה לך דבר אחרון. בטוח תהיה רייטינג עצום. אני רוצה לך דבר, אז זה משרת את כולם. עכשיו רק עוד משהו, חשוב לי לדבר איתך. למה הוא לא אמר את זה בזמן אמת? אתה לא ענית לי. למה? נשאל גם את עמית חדד, אם עמית חדד עולה אצלך? כן. הוא עולה אצלך לשידור? כן, עוד רגע. אוקיי, תשאל אותו למה בזמן אמת הם לא חשפו את זה, ואז הם באמת יכלו ליצור לחץ אמיתי על המשטרה ועל הפרקליטות, כן לקיים את העימותים האלה. זה מה שמפריע לך? זה מה שמפריע לך, שהוא לא מסע את זה בזמן אמת? ברור, זה מפריע לי. ואם הוא היה עושה בדיוק את אותה פרקטיקה בזמן אמת, והוא היה אומר את זה לפני חודשיים, זה היה בסדר מבחינתך? בסדר גמור. היום זה ניצול ציני של זמן מסך במסגרת מסך הבחירות שלו. וזה לא לגיטימי. עכשיו, אני חייב להגיד לך משהו. התקשורת הרי איך היא עובדת, עיתונאית ותיקה כמוך יודעת. הרי יש את החשוב ויש את המעניין. מה בסוף השיקול? מה מעניין? אני אומר את האמת, שאני בא יחד עם איצקוביץ' פה וחושבים על התוכנית, אנחנו אומרים לעצמנו מה מעניין. בסוף זה מעניין. ועוד דבר אחד, כן דרמטי, לא דרמטי, מאוד מאוד אפקטיבי. ומה הראיה? מה הראיה? שכל כך הרבה עיתונאים, כתבים ופרשנים, מטעם בעיניי, התחילו לקפוץ די. כבר אתמול ב8:05, גוואלד! לא ראש הממשלה הפקיע! מה די. זה, הוא הפריע לשושנה כהן להכין את החביתה שלה, איזה חוצפה! מה קרה וואי, לכם? אני לא מאמינה עליך, אתה עיתונאי יותר מדי בכיר מכדי שתהפוך את זה לשושנה כהן מגבעתיים. מחדרה. מחדרה זה משנה? זה הופך אותו... חדרה ונעריה ונתניה זה אותו דבר. טוב. אבל לא, זה להוריד את זה לרמה שאני, אין לי כלים אפילו להתמודד עם זה, כי זאת לא הבעיה. זה לא יפריעו, זה באמת פגיעה, אני חושבת, אני לא רוצה להגיד, בכל מה שהתקשורת מייצגת, זה פגיעה וניסיון להשתמש בתקשורת בצורה לא הגונה. אני חושבת שזה יפגע בו בפעם הבאה. אני לא יודעת את התקשורת שלו, אבל כן. אנחנו נראה מה יקרה בפעם הבאה כשהוא ירצה לעשות הודעה דרמטית. טוב, אוקיי? נחכה נראה ונראה. אז את אומרת לשאול את המתחדד למה הוא לא אמר את זה בזמן אמת. נכון. אז אני כבר שואל אותו. ראש הממשלה נחקר כמה? 6, 7, 8 פעמים? הוא אמר את זה בטח אחרי שהיו ניר חפץ הפך לעד מדינה כבר לפני למעלה משנה, או שנה לפחות. אותו דבר שלמה פילבר. למה בזמן אמת הוא לא אמר, תנו לי להתאמת? למה אשתו, אגב, נתניהו, זה לא, לא הייתה מוכנה לא להתאמת? זה לא מה שכתבת בטוויטר, נחמה. את כתבת בטוויטר אתמול, כל הכבוד לערוץ 10, שהבינו את הבדיחה, והפסיקו את ההצהרה הדרמטית כשהובן... אתה רוצה שאני אעלה עוד ציוץ למה הוא לא אמר את זה בזמן אמת? לא, אבל בעיניי... אתה יכול להגיד לדבריי, לא בחייך. את יודעת, אני לא רוצה... אני אגיד לך עוד. שנייה, אני לא רוצה להיות ספציפיק כלפי אמצעי התקשורת, אבל אני חושב שכשיושב... לא, כשיושב עורך בקונטרול, עורך מהדורה,
ורואה ראש ממשלה מדבר 7 דקות, לא 70 דקות, ומחליט באמצע לקטוע את זה, כשראש ממשלה מדבר על ענייני הביטחון, והוא אומר, אני, בניגוד לראשי ממשלה אחרים כמו שרון ואולמרט, שמכרו את המדינה כדי שהפרקליטות או כל מערכת המשפט, שהיא מוטה בעיניי, בטח שזה קשור, בוודאי, בוודאי שזה קשור, וזה גם מעניין לשמוע את זה, ובעיניי זה גם חשוב לשמוע, אז פתאום הם קוטעים, כי זה לא מסתדר להם עם האג'נדה, כי הם יתרגו את שרון ואת אולמרט. אני קונספירטיבי, את אומרת, אבל הציבור, אבל רוב הציבור חושב ככה. אתה לא פועל, אתה פועל מסנטימנט, ולא מכלים עיתונאיים נקיים עם רוח עיתונאית נקייה. טוב, אנחנו לא עיתונאים ואתם עיתונאים. אנחנו לא עיתונאים, אנחנו מאוהבים בנתניהו. אם לא הייתי חושבת שאתה עיתונאי, לא הייתי עולה אצלך לשידור. נו, אני עבדתי בגלי ישראל ואני אוהבת את הרדיו. נו, בחייך שרון, רד מהעניין האישי, בסדר? טוב. תתנהג... תשאל שאלות כמו עיתונאי ותחשוב כמו עיתונאי. אבל תקראי את הטוויטרים של העמיתים, תקראי את הטוויטים של העמיתים שלנו, תראי את רמת הרשעות, השנאה, התיעוב והזעם, ותביני למה, ותביני למה הכל כאן אישי. כי זה רק לא ביבי, גם בקרב חלקים נרחבים בתקשורת, וגם כשראש הממשלה מדבר 7 דקות, מבחינתם זה 7 דקות יותר מדי. אוקיי. טוב. אני מצינו, את אומרת. כן, בדיוק. טוב, יאללה, בוא נדבר. אז עכשיו אנחנו... אני הבנתי אותך, אבל עכשיו אנחנו נדבר עם עמית חדד, ואני מבטיח גם לשאול את שאלתך. תודה, נחמה דואק, להתראות. ותגיד לי, תשמח לי, כי אני לא קולטת פה בתל אביב אתכם ברדיו. את יכולה רדיו דרום, את יכולה גלי ישראל, פייסבוק לייב, ערוץ 20, יש לך מספיק אמצעים לזה. ביי, נחמה, להתראות. עורך דין עמית חדד, שלום עמית, בוקר טוב. בוקר אור. אז תגיד, למה הוא לא אמר את זה בזמן אמת? שואלת נחמה דואק. אם הוא היה אומר את זה בזמן אמת, היו טוענים שהוא מדליף מתוך החקירה ומשבש חקירה. אי אפשר בזמן אמת, כשהחקירה עדיין מתנהלת, לבוא ולהוציא פרטים מתוך החקירה או להעמיד דרישות כאלו ואחרות. בזמן החקירה הוא דיבר עם הגורמים היחידים שהם רלוונטיים. הוא דיבר עם החוקרים שלו ודרש מהם לבצע את האימות. לכן לבוא ולומר למה הוא לא דרש את זה בזמן אמת, זה פשוט לא לדייק. הוא דרש את זה אז, הוא ביקש את זה פעם אחת וסורב, הוא ביקש את זה פעם שנייה וסורב. לכן הוא בוודאי שהוא דרש את זה בזמן אמת. אבל אז באים ואומרים לך שזו לא זכות, רק רגע, עמית חדד, אחד מסנגוריו של נתניהו, אז באים ואומרים לך, ואני שומע את זה מאתמול לא מעט, מפרשנים לענייני משפט, שאימות היא לא, זה לא פרקטיקה או לא זכות מוקנית לחשוד. כלומר, גורמי החקירה יכולים להחליט אם הם רוצים לבצע אימות. מה אתה אומר על הטיעון הזה? אני שמעתי את זה אתמול, אני חייב להודות שהנימוק הזה הוא נימוק שלא העליתי בדעתי אפילו שמישהו ישמיע אותו. למה? הרי בכל תיק, כשיש גרסאות סותרות, כמעט בכל תיק, באה המשטרה וזה באינטרס שלה, אנחנו רוצים לערוך אימות. עכשיו, במקרים שבהם המשטרה לא רוצה לערוך אימות, אבל החשוד מבקש אימות, אז זה כמעט, זה common practice, זה כמעט קורה כעניין שבשגרה. רוצה החשוד להוכיח את צדקתו. דרך אגב, איזה כלים יש לבן אדם כדי להוכיח שהוא דובר אמת? אין באמת הרבה כלים. אימות זה אחד הכלים החשובים ביותר. ולכן לא לתת את זה למי שנחשד בעבירה כל כך תקדימית. צריך לזכור, אנחנו בכלל מדברים פה באיזושהי מטריה שהיא חלוצית מבחינה משפטית, חלוצית במרכאות או שלא במרכאות. כן. כשסיקור הוגן כשוחה, הדבר שהוא חסר תקדים. עכשיו, מגיעים אנשים ששינו את גרסתם כבר, לפחות פעם אחת אם לא יותר מזה. ומספרים גרסה שהיא לא תואמת מה שאמרו לפניכם. שומע את זה ראש הממשלה ואומר, רגע, אני יודע מה היה באמת, זה לא נכון. גם נרחפץ, אגב, גם נרחפץ שינה את גרסתו 180 מעלות? ראש הממשלה רצה להתאמת עם כל עד שמסר גרסה שלא תואמת את מה שהוא אמר. אבל כל מי שחתם על הסכמת מדינה שינה את גרסתו, בוודאי.